טוב, אנחנו שמחים להיות פה הערב עם דוד ואסתר תלצור, פה ב-21st Century Reformation, ודוד ואסתר, אתם ישראלים, יהודים ישראלים שמאמינים שישוע הוא המשיח, נכון? אמת ויציב. כן, מה אפשר לעשות? כן, אנחנו מאמינים שאנחנו... אם אפשר לבקש, תגידו קצת על המשפחה, הרקע של המשפחה שלכם. אולי דוד, בבקשה, ואז אסתר גם. על המשפחה, זאת אומרת, אנחנו נשואים 49 שנים, באמונה. מהר מאוד כשהגענו, התחתנו וכמאמינים, וכמשפחה אנחנו משרתים את הקהילה, משרתים באמונה. אנחנו מגדלים וגידלנו את הילדים שלנו על ברכי האמונה, בשלב שהם צריכים לבחור את הדרך שלהם. אנחנו לא נושיע אותם, הם לא יושיע אותנו, אבל יש להם את הבסיס, יש להם את היסוד. ואני חושב שכבר יצא לך קצת לטעום מהיסוד עם הילדים האלה. כמה ילדים יש לכם? בסך הכל 6. באיזה גילאים בערך? יש לנו, הבן הגדול הוא בן 48 עוד מעט, ובן 46, בת 44, בת 37, 35, עד 26, אני הבנתי, כן, 27. יש לנו 3 בנים ו3 בנות. ו12 נכדים, כאשר הנכדה הגדולה היא בת 25, והנכד הקטן בן חודש. ודוד, עצמך מאיפה באת? איפה נולדת? איפה גדלת? אני נולדתי בפלימוס שבאנגליה. מקום שנקרא זה לו, זה נקרא שם? לא עקרוני. ובגיל שנה כבר הגעתי עם אמא שלי ארצה לארץ ישראל בשנת ה-50. וגדלתי בקיבוץ, כמו שציינתי קודם, גדלתי בקיבוץ חילוני לחלוטין, בלי אלוהים, בלי תורה, בלי יהדות, בלי כלום. עד שהגעתי לזמן שהייתי במלחמת 6 הימים וקצת אחרי זה, ואז התחלתי באמונה באלוהים, ואחר כך אמונה בישוע המשיח. ואסתר, איפה את? אני נולדתי בארץ, למשפחה מסורתית. אנחנו ספרדים, יהודים מספרד. הוריי היו מטורקיה. אני נולדתי בארץ, משפחה מסורתית, מאמינים באלוהים, ממש. ולא גדלתי כבית דתי ממש, אלא מסורתי. עם דוגמה נפלאה של הורים יראי שמיים, ממש. ועד לצבא אפילו חשבתי שאני, איך אומרים, אקצין יותר. חיפשתי יותר וחיפשתי יותר את אלוהים, וחשבתי שאולי הדרך שלי זה אפילו להיות דתייה אורתודוקסית. אני עד שהכרתי את דוד, ואז אתם הגעתם בצבא? הייתי בצבא. הגעתם בצבא? כן, אנחנו הכרנו בצבא. ואתה כבר הכרת את המשיח כשאתם נפגשתם? לא בדיוק הכרתי. היו לי ספקות, היו לי שאלות. באיזשהו מקום ניסיתי לברוח מזה. כי בשבילי ישוע והברית חדשה זה משהו שהיה שייך לנצרות. חוץ מזה, הידע הבסיסי שלי גם בתנ"ך היה בקושי של ילד בכיתה ב'. וכשהכרתי את אסתר, פתאום התחלתי ללמוד ולהבין מי הם הילדים של אברהם, מי הילדים של יעקב ושל יצחק, כאשר לפני זה אפילו בקיבוץ לא למדתי את זה, ולא ידעתי את זה. אז שם התחילה הגדילה, ההתפתחות באמונה. ומתי בהתחלה קראת בברית חדשה? האמת היא שלאחר שהבנתי שיש אלוהים, שיש בורא שמיים וארץ, יש אלוהים, והאמנתי שהתנ"ך זה
הדבר שלו, ואז התחלתי לקרוא בברית החדשה, שמתי לב שהרבה דברים מתאימים שם, בנבואות, בתיאורים, לא רק ישעיהו נ"ג. הופתעת שברית חדשה הוא ספר יהודי, כאילו? ידעת שזהו ספר יהודי? הופתעתי לגמרי. לא ידעתי, עד שהתחלתי לקרוא שם, לא הייתי מוכן לקבל את זה, למרות שלא ידעתי אפילו מה כתוב שם. אבל ברגע שהתחלתי לקרוא, הבנתי שזה יהודי במלוא מובן המילה. ואז לאט לאט. אבל עדיין הנטייה הייתה לא לקבל את זה. אבל לאט לאט הבנתי שאני לא יכול לברוח מהאמת. אוקיי, ואסתר, מתי את התחילה? תשמע, בשבילי ברית חדשה זה טאבו. ממש טאבו. אבל מצד שני, לגבי אישית, אני קראתי את הברית החדשה גם כשהגעתי בפעם הראשונה מתוך סקרנות. ממש מתוך סקרנות. אני לא חשבתי שזה משהו ששייך לי בכלל, אבל אמרתי, טוב, צריך, אם אני מחפשת את אלוהים, אני אבדוק. וקראתי את זה ממש מתוך סקרנות. זה היה החשיבה הראשונית שלי לגבי זה. ואת זוכרת מה היה הרושם הראשונה? הרושם הראשון, במיוחד שקראתי את הבשורות. מה שבאמת נגע בי כל הזמן זה היה הבשורות. הדבר של ישוע. ופתאום אני נזכרתי שהרבה דברים משם, המשלים היו כאילו מוכרים לי. ובעצם איך זה היה? זה היה מאבא. אבא היה מספר לי, לא ידעתי שאבא היו לו חברים נוצרים בטורקיה. הייתה שם, אתה יודע, זה כמו, היה שם את הכנסייה הגדולה ביותר, שם באיסטנבול זה... קונסטנטינופול. כן. והיו לו חברים נוצרים שהוא היה הולך, והוא היה יודע את כל המשלים, היה מספר לי אותם. ואני, פתאום זה עשה לי איזה... התעוררתי יום בערך אחד, אמרתי, מה אני קוראת? אבל בעצם זה היה הרבה יותר עמוק. כשקראתי את הבשורות, הדברים האחרים היה יותר קשה לי לקבל אותם, כי לא הבנתי, הייתי צריכה להבין יותר, להבין היסטוריה יותר. אבל הבשורות זה היה בשבילי הדבר הכי גדול. וזה מה שנגע בליבי. אמרתי, זהו, זו אמת. בסוף הגעתם להחלטה שישוע הוא המשיח, שמובטח בתנ"ך. נכון, אמת. רק על בסיס התנ"ך. רק על בסיס התנ"ך. על יסוד התנ"ך. תן לי לשאול, מישהו אמר לך, או שמעתם בהתחלה של האמונה שלכם בישוע, מישהו אמר, או קראתם בברית חדשה, שישוע הוא אלוהים עצמו? אף פעם. לא. בתחילת הדרך, ב9 שנים הראשונות, ואפילו קצת אחרי זה, אף פעם לא שמענו את הדבר הזה. ואני אומר, ברוך השם, שהפסטור, שהיה אז הפסטור, הוא כבר נפטר, לא נגע בדברים האלה. שהוא המשיח רק. נכון. שהוא המשיח, שהוא בן אלוהים ושהוא המשיח. נכון. ובן אלוהים זה השם של המשיח בתנ"ך. בספר שמואל ב' וגם במזמור ב'. נכון. אדוני אמר, נכון. אתה בני, אני היום ילידתיך. נכון. אמת. והדגש באותן 9 שנים הראשונות האלו, ובאמת, הדגש היה כמעט ברובו מהתנ"ך. כן. אז יש עוד ישראלים שקוראים להם משיחים. בערך כמה ישראלים מאמינים שישוע הוא המשיח? נכון. כמה? שהוא המשיח אבל שהוא אלוהים גם או לא אלוהים? שאלה טובה, נכון. אז נתחיל שהם יקראו לעצמם משיחים. יהודים משיחים בארץ ישראל. רוב היהודים שקוראים לעצמם יהודים משיחים, זה הרוב בעצם, מאלה שמאמינים בישוע המשיח. אבל רובם ככולם מאמינים שהוא אלוהים. אבל אני מנחש
שהם לא הגיעו לאמונה שלהם כאילו שהמשיח אלוהים בהתחלה. אני הייתי מנחש שכמוכם, הם הבינו שהוא המשיח, שכמו מובטח בתנ"ך, שהוא משיח בן אדם שמת וקם לתחייה, שיושב עכשיו לימינו של האב בשמיים. שהם הבינו את זה לא עניין של אלוהותי, לא? כמה ישראלים באו לאמונה במשיח ישר שהם ידעו שישוע הוא אלוהים, או חשבו שישוע הוא אלוהים. בוא נאמר, אני אף פעם לא בדקתי את הדבר, או לא הלכתי לעשות תחקיר ולשאול אותם, אבל יכול מאוד להיות שרבים מהם, או חלק גדול מהם, הגיעו לאמונה בישוע המשיח, מבלי לדון בעניין, מבלי להתעמק בעניין של האלוהות, המהות של האלוהות. אבל חלקם באמת במשך הזמן, כשלמדו עוד, ובמיוחד שמעו דרשות מפי פסטורים שהיו קשורים לכנסיות אלו ואחרות, אז לאט לאט הלימוד הזה חדר, והם לאט לאט קיבלו אותו, ואני יכול לומר לך מניסיון שלנו שהיו כאלה שגדלו איתנו ביחד, והנושא הזה גם כן לא עלה, לא דיברנו עליו, עד לאותו יום, לאותו זמן שזה כן עלה, ואז בא הפירוד הגדול עם הרבה כאבים שהיו אז, עם הרבה צער, כי בסופו של דבר הכרנו אחד את השני ואהבנו אחד את השני מאוד מאוד. ואז זה בא, אבל אני לא יודע באמת כמה מהם ישר בהתחלה נאמר להם ישוע הוא אלוהים. אני חושב מעטים, במיוחד אם היה מדובר ביהודים, ישראלים, יהודים, שגדלו על יהדות או שהבינו משהו מיהדות, לא כמוני, שהבינו משהו מהיהדות. אני לא מדבר על כאלה שגדלו בבית משיחי כבר, או שהיו קרובים למצב כזה. מעטים אני חושב שמיד בהתחלה קיבלו את הפצצה הזאת, בום, ישוע הוא אלוהים. אחרת, כמו שאסתר אמרה, בספק אם היא הייתה מוכנה ללכת בדרך הזו. כן, כי כתוב, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. וגם ישוע, ישראלים לא יודעים שישוע ככה גם לימד המצווה הגדולה ביותר, שמע ישראל. ואהבת לרעך כמוך. אז תן לי לשאול, לפי הבנתכם, אם זה לא בברית חדשה שישוע הוא אלוהים, שהוא המשיח, שכן אדוני שם כמשיח וכאדון, אם ככה הברית חדשה מציגה את ישוע, איך זה הפך להיות שאנשים חושבים שישוע הוא אלוהים? רוצה להתחיל או שאני אתחיל? אתה לא תחיל, יש מה לעשות, אני אומר. תראה, בניגוד לצד השני, שבמשך 2000 שנים שטיפת מוח של עם ישראל ויהודים בכלל, שישוע לא יכול להיות המשיח, להפך, שזה ממש אלילות וכל מה שקשור לזה. איך הגיעו לדבר הזה, שאין את זה הרי בברית החדשה, וגם בתנ"ך אין את הדבר הזה. הגיעו לדבר הזה, אני חושב שכמו שאמרתי קודם, יש פה כמה כיוונים לכך. אחד זה, כשהתחילה ההפרדה והתחילה הכנסייה להיבנות ולהפריד את עצמם מעם ישראל, הם רצו להיות עכשיו הבן הבכור, היורש, העם הנבחר, זאת אומרת, כבר לא ישראל אלא הצ'רץ', כמו שיש היום כתבי קודש שבהם אין יותר ישראל, יש את הכנסייה, אתה יודע את זה, והם שמו את זה בפנים. המטרה בסופו של דבר, להיפרד מהעם הנבחר, להתחיל כיוון אחר, אז צריך למחוק את הבן, צריך לשנות את המהות של אלוהים, זה כבר אלוהי ישראל, זה האלוהים הזקן, החלש, שהוא רק רע ועושה רע וטוב. ולהתחיל
עם האלוהים הצעיר, היפה, הטוב, הנחמד והכל שמדבר. וזה מאוד מאוד משך את האנשים, את כולם, זה מאוד משך. היום משתמשים באותם דברים גם בדרכים אחרות, גם בקבלה וגם בדברים אחרים, על אותו סגנון בדיוק. ואז קל מאוד היה לשכנע שישוע הוא אלוהים. מי יכול לסלוח? רק אלוהים. מי יכול הבורא לצטט פסוקים בצורה מעוותת, לסלף את הפסוקים. לכן יש כל כך הרבה פרשנויות והסברים שונים בהתאם. ממש, אני חושב שבאנגלית אתה יכול לקחת פסוק אחד ולהביא לך עשרות של משפטים שונים, תרגומים שונים. קל מאוד להוליך שולל את האנשים. עכשיו, מצד שני, כל הזמן הטענה הזאת שאתה יודע, ישוע לא שייך לעם ישראל, זה ישו, זה ישו, ולהביא את זה בכללה, זה לא זה. הברית החדשה, זה נכתב על ידי נוצרים ולנוצרים. כשאני מדבר עם יהודים, דתיים, חרדים או יהודים אחרים, ואני אומר להם, זה יהודי לכל דבר. אתה רואה אותם, הם עומדים מופתעים. הם אומרים לי, אבל כתוב ככה, כתוב ככה, כתוב. אני אומר להם, לא, בואו אני אקרא לכם. חלק מהם לא רוצים בכלל לשמוע. חלק מהם מופתעים, שאני אומר להם. אבל אתה יודע, ברגע שאתה לוקח את זה, ואתה מראה לאחרים, הנה, תראו איזה ניסים ישוע עשה דברים, וכתוב עליו הבורא, בסילוף של תרגום. ועוד כל מיני דברים שישוע אמר ועשה וריפא והקים, קל מאוד להפוך אותו לאלוהים ולהשפיע על אנשים. אף על פי שברית חדשה, ישוע אומר ברור שזה לא הוא שעושה. חד משמעי. שאדוני עושה את זה דרכו. חד משמעי. הוא לא הקים את עצמו מן המתים. כן. אלוהים הקים אותו, ועוד הרבה דברים אחרים. לא ממני, זה לא אני. וגם מי שיבוא אליי זה לא ממני, אלא על פי רצון אבי. הכל. לא אני. הוא חוזר ואומר את זה כל הזמן. הוא מדגיש את זה. אבל אתה יודע מה? אז התחילו התרגומים השונים והסילופים, והתחילו להכניס אלמנטים של אלילות ודברים אחרים. והדבר הסופי בסופו של דבר, איך אתה יכול אחרי זה להביא את זה כחוק? תביא את הסכם ניקאה, כל הדברים האלה, ותוציא את זה כחוק. מי שלא מקבל את זה, וואו, נפל. אז קל מאוד, אנשים מפחדים, אתה יודע, אנשים מפחדים כשאומרים להם, אתם נפלתם מהחסד, אתם כיחשתם, אתם לא שייכים לכאן, אין לכם ישועה, אנשים מפחדים מזה. קל מאוד היה לכפות את זה, קל מאוד היה לעשות את מה שעשו באינקוויזיציה, בפוגרומים, ומכאן לעשות את מה שעשו בשואה. ולדעתי השואה, זה היה השיא של הדבר הזה. דוד, אם אני מבין אותך נכון, אז אפשר להגיד שהדעה הזאת, שישוע הוא אלוהים, זה בא בתקופה יותר מאוחר מהזמן של ישוע. על ידי גויים דווקא. גויים שלא ידעו את התנ"ך טוב, לא ידעו מושגים כמו בן אלוהים. והם עיוותו את ההבנה של מי הוא המשיח. אמת. ואז בצדק היהודים אומרים לא. זה לא יכול להיות משיח. אם אתה אומר לי שהוא אלוהים, זה אי אפשר לקבל את זה, והם בצדק. נכון? אני מסכים איתך 100%, ממש ממש כך. בברית חדשה, אם אני מבין נכון, כתוב הסיבה שרוב היהודים לא קיבלו את ישוע. יש, קוראים ברור, שהרבה אנשים יהודים קיבלו את ישוע כמשיח, בהתחלה כולם יהודים. בהחלט. אבל מה שהיה הבעיה, או כמו ששאול אומר, אבן המכשול, זה לא שישוע הוא אלוהים, זה שישוע הוא מת. איך הוא יכול להיות משיח אם הוא מת? אז זה לא סוף הסיפור. אדוני הקים אותו מהמתים, ועכשיו הוא מחכה לבוא עם המלכות. אבל זאת השאלה על המשיח. אם כן הוא מת וקם לתחייה, לא העניין של אם הוא אלוהים או לא. זה מה שברית חדשה מציגה אותנו. אנחנו צריכים להחליט על זה, אם הוא המשיח
שמת בעדנו, שאדוני הקים מהמתים. אתה מסכים שזה מה שכתוב בברית חדשה? אני חושב שזה מאוד ברור. אני חושב שזה מאוד מאוד ברור. אלוהים מקים אותו, הוא יושב לימינו, והוא צריך לבוא. והוא יבוא, וכולם יזהו את ישוע המשיח היהודי שיבוא כן. לעשות את המשפט. כן. ואנחנו מחכים לו. אני מחכה כבר לשמוע את השופר השביעי. אני מחכה בקוצר רוח. כן. המשיח האנושי שאדוני פיאר. אם מישהו מהסס לכרוע ברך למשיח האנושי, שאדוני אומר זה המשיח שלי, אם הוא מהסס לכרוע ברך לזה, הוא יעשה את זה כשישוע חוזר. אני לא מהסס לכרוע לפניו ברך. אפילו מספר פעמים שאלתי בקהילה, אם מחר ישוע נכנס פה, בדלת, מה אתם עושים? אמרתי, הדבר הראשון שאני עושה זה אני קורא לפניו ברך. לא כאלוהים, אלא כמו שאתם קוראים למען הדבר הכי מכובד, הכי גדול, הכי נכבד. הייתם עושים את זה לפני מלכת אנגליה? הייתם עושים את זה לפני נשיא מדינת ישראל? אני קורא ברך לפניו. הוא המשיח שלי. על המלך של העולם, לא רק על אנגליה. אני יודע, אני קורא לפני המלך של העולם. אני יודע שאתה יודע, כן. תן לי לשאול עוד כמה שאלות אם אפשר. אתה יכול לשאול גם את אסתר. אתם רואים תקווה לישראלים שיגיעו לאמונה במשיח ישראל? אני בטוחה. לא רק תקווה, אני בטוחה שאלוהים יעשה את זה. אנחנו צריכים להיות בטוחים שאלוהים יעשה את זה. עם ישראל צריך להכיר את המשיח. אנחנו יודעים את זה בנבואה של זכריה. והביטו אליי את אשר דקרו כמספד על הבן היחיד. והביטו אליו את אשר דקרו. משפחות יביטו, והם יבואו לאמונה. אלוהים יעשה את זה. עם ישראל צריך לדרוש את אלוהים, ברגע שעם ישראל ידרוש את אלוהים, אלוהים יעשה את זה. עם ישראל יכיר במשיח. אין לי ספק בכלל. אין לי שום ספק. אני רוצה להוסיף כאן, אנחנו רואים את הכמיהה הזאת, את הדזייר הזה, את התשוקה הזאת למשיח, אף על פי שיתמהמה. עם כל זה אחכה לו, עד כי יבוא. זה מופיע במוספים של יום כיפור, של פסח. חבקוק. מתי זה יהיה? הם מחיים חבקוק, אבל אני מדבר גם במקורות אחרים שיהודים דתיים קוראים בבית הכנסת. הם קוראים את זה, הם מחכים שיבוא, הם מחכים לו. ויבוא היום. ויכול להיות שזה יהיה די בהתעוררות גדולה. אני אישית מאמין שגם אם זה יהיה עד תקופה די מאוחרת, ויכולה להיות אז התפרצות עצומה של אמונה. אבל זה יהיה כבר זמן מאוד קצר עד שישוע יבוא. עד אז יכול מאוד להיות, ואנחנו מאמינים ומקווים שבאמת נראה התעוררות גדולה. אז מה הייתם אומרים לעם ישראל? אם כל עם ישראל יכול לשמוע לסרט שלנו עכשיו, מה הייתם אומרים ישר? בקיצור. דרשו את אדוני. כל אשר ידרוש בשמי ימצא אותי. גם ימצא. כל אשר יקרא בשם אדוני הוא ינצל, יבשע. ומה הייתם אומרים למשיחים? דרך אגב, אני לא חושב שרוב המשיחים בארץ ישראל אומרים שהם מאמינים בשילוש. מהססים להגיד שילוש. אני חושב שרבים מהם לא בדיוק גם מבינים מה זה אומר תורת השילוש. זה מסובך להם כמו שהקבלה מסובכת להרבה יהודים בעם ישראל. אבל הם מאמינים בזה. הם מאמינים בזה גם בלי שהם מבינים בזה, ויש לכך הרבה מאוד סיבות. הפסטור לימד אותנו, מי שסיפר לי על האמונה מאמין בכך, וחוץ מזה אני שייך למסגרת חברתית מסוימת, וזה לא נעים להיפרד, ואני שם. אני חושב שיש הרבה כאלה שבתוך תוכם אפילו לא מאמינים בשילוש, אבל הם שם,
ונוח להם להיות שם ולא להגיד ולא לדבר ולא לעורר מריבות ובעיות, אבל הם לא יבואו אלינו, כי אצלנו הדברים מאוד מאוד ברורים וזה על השולחן. כגוי שמכיר קצת את ישראל ויהודים שמאמינים במשיח, מעטים שמבינים כרגע, נדמה לי, אבל אנחנו לא מכירים את כולם בארץ ישראל. כמו שאתה אמרת, אני חושב שיש אנשים שנשארים קצת מתחת לרדאר, נכון? עם האמונה שלהם. אני מתפלל שאדוני יפתח בהתחלה 3,000, עיניהם של 3,000 ישראלים שיבינו ויאמינו מי המשיח שלהם. לא שהוא אלוהים, אבל שהוא המשיח ששילם לחטאינו, שאדוני הקים מהמתים, שעכשיו יושב ומחכה בשמיים. הוא הראשון לתחייה, הראשון לתחייה. אני מתפלל ל3,000 כמו בשבועות הראשונה. למה? דבר אחד שאני מתפלל בשבילה, אנחנו הגויים צריכים את היהודים. אני שומע פה כל הדעות של הגויים על התיאולוגיה, וכל כך מבולבלת. אנחנו צריכים יהודים שיודעים את האמת, להגיד לנו ישר, הנה המשיח שלנו. התורה תצא מירושלים. למה אתה מחכה ל3,000? למה לא ל7,000? אוקיי. מה שאלוהים אמר לאליהו, תיזהר, אל תדאג. אולי עדיין יש. 7,000 עדיין לא קראו לבעל. כן, נכון. אז תטפל ל7,000. אוקיי, אנחנו מסכימים. גם על 3,000 אני אומר, אשרי המאמין ונמשיך להתפלל ולהיעזר בסבלנות, וזה יכול להגיע בדרכים שאנחנו רבות מחשבות. כן, ואנחנו יושבים פה. הנסתרות לאדוני אלוהינו והנגנות לנו לבנינו. זאת אומרת, ברגע אחד הוא יכול לפצח ליבותיהם של רבים רבים, אבל אתה יודע, מה שתמיד אני זוכר ועומד לפניי זה אחת התעלומות הגדולות, שעת שרי ליעקב וממנה יבשע. ואחרי זה, כל ישראל יבשע, אבל לא כל ישראל ישראל המה. פה מתחיל ויכוח גדול, פה מתחיל נושא גדול מאוד. אנחנו מתפללים שיבוא, ושתהיה התעוררות גדולה מאוד בעם ישראל. בינתיים, אני אומר לך בכנות, אנחנו צריכים להמשיך להתפלל הרבה מאוד, ולצום ולהתפלל הרבה מאוד. גם הייתי רוצה לעודד אנשים אחרים שאולי שומעים אותנו באיזשהו וידאו, שיש אנשים שמאמינים במשיח ישוע, ולא שהוא אלוהים, ושהם יתחזקו באמונה שלהם. בטח שאנשים אחרים ידחו אותם. כן, ידחו אותם, כן. אבל כמו שאת זה שקיבל את הראייה שלו בספר יוחנן, ישוע אמר לו, אדוני מחזיק בך, אני מחזיק בך, וגם אדוני יותר גדול וחזק מהכל. אז שאנשים ידרשו את אלוהים, יפנו, למצוא עוד אנשים אחרים שמאמינים כמוהם, לא לדאוג. מילים אחרונות? בעזרת השם, זה יבוא. המלכות. זה יבוא המלכות, כן. וישוע המשיח, זה יבוא, בעזרת השם. תודה רבה. תודה רבה לכם. אוקיי, אסתר.